אותיות הקודש בית שין כף גימל ניצחון הקודש בעולם. זה הסיום של החלק הראשון מחמשת החלקים שהם חמשת יסוד שיטתו של הרב קוק, שכמובן הוא לא ימצא, וזה הקודש הכללי, ניצחון הקודש בעולם. כמובן לא ניצחון במובן של מלחמה ומשה לריץ, כי הרי למדנו בפרק הקודם שיש ייחוד הרוחני והגופני בקודש, ויש גבורת הקודש, והקודש מרומם את הכל. וגם למדנו בעמוד שיניות זין על מלחמת הקודש והטבע, שזה הקודש הרגיל, אבל הקודש העליון אינו לוחם בטבע, מרומם את הטבע, מקדש את הטבע, כמו מסילת ישרים בפרק הבא. וכמה שכתוב פה על ניצחון הקודש, זה לא ניצחון של משה לריץ, אלא זה ניצחון במובן של הטבעה נצרית, עליונה, רוממה וכן הלאה. כן. איך? אפשר לומר כמו מנצח במקהלה, שמרים את הכל. אם כן, סוף כל סוף, לקח הרבה זמן, וזה הסוף של הסוף, ינצח הקודש את העולם. לא הקודש שלוחם בטבע, אלא הקודש שמרים את הטבע. הוא ינצח את העולם. הוא מעל העולם, הוא מרים את העולם, מקדש את העולם. החשבונות הפשוטים שגם לבבות של ילדים מרגישים במיטתם, הם יהיו יסודות החיים, ומפי עוללים ויונקים יוסד עוז. מצד אחד זה רעיון מאוד מאוד עמוק, מצד שני זה רעיון פשוט שגם ילד יכול להבין. הכל יהיה אלוקי, הכל יהיה לשם. הילד הקטן מבין, האדם העילאי לעילא לעילא מבין, אנחנו בתווך קשה לנו להבין. מפי יונקי עוללים ויוסקים ייסדת את העוז הזה. כתוב הרבה פסוקים, כל סיר יהיה קודש לשם, מצילות, על מצילות הסוס נהיה כתוב קודש לשם. ראינו את זה קודם, שזה של הכהן הגדול. הכל יהיה קדוש, הכל יהיה מרומם, מה שילד יכול להבין. נביא, הוא מדבר דברים
שגם ילד מבין וגם אדם עילאי מבין. עילאי עילאי. אנחנו בינוניים באמצע מתקשים לדעת. איך מצילות הסוס, כקודש לשם, איך זה יכול להיות? הילד יש לו אמונה טבעית, תפיסה טבעית. מה הבעיה? מה הבעיה, קודש לשם? מה הקושיה? וגם הצדיקים העליונים מבינים, אנחנו לא. לעתיד לבוא, ינצח הקודש את העולם. ירומם את העולם, יתאר את העולם, ירים את העולם. העולם הנצחי זה הקודש, הרוחני, השכלי הקיים, לא השכלי שלנו שהוא אנושי, חולב, מבולבל וכן הלאה, אבל השכלי הקיים, הנצחי וכו' וכו', יהיה ראש לכל המאוויים. כל המאוויים, המעשיים, הגופניים, החומריים, זה יהיה הנשמה שלהם. הוא בסיס לכל עלילות בני אדם. לא עלילות במובן השלילי, אלא מעשים של בני אדם. הודיעו בעמים עלילותיו. כל העלילות של בני אדם, הכלכלה, התרבות, המזון, המשפחה, הכל יהיה מואר על ידי אותו אור עליון וכולו. אור עליון, אור אלוקי, חיות אלוקית וכן הלאה. המידות הטובות בשורשן העליון, שהוא הולך ומתעלה עד שהוא בא אל הרפל אשר שם אלוהים, הן הנה אשר יהיו למוסדות לחיי החברה במשפחה ביחיד. איך ננהל את כל החברה? על ידי מידות טובות. מה, אז לא נלמד כלכלה? נלמד כלכלה, אבל נשמת הכלכלה מידות טובות. חיי החברה, חיי המשפחה, ודאי חיי משפחה, צריך לנהל משפחה, מתוך מידות טובות. זה יהיה הפתרון. כן, יש עניים, סוציאליזם. הסוציאליזם בלי מידות טובות, הוא לא יצלח במלאכה. ומידות טובות בלי סוציאליזם, יצליחו. בועז עוזר לקוצרים, זה בעין היה. הקוצרי שיבח השם, השם עמכם. הוא עשיר מופלג, הוא דואג לקוצרים. מידות טובות בשורשן העליון. זאת אומרת, יש מידות טובות במובן התועלת החברתית. אם תתנהגו יפה, יהיה נעים לכולנו. זה אמת. אבל זה לא מספיק כדי לנהל חברה. כי זה תועלתני. הפילוסופים, האתאיסטים, הם בעד מידות טובות. תועלתני. תועלתני לי. תועלתני לחברה. כולל שפינוזה, שכתב ספר מידות טובות ששכחתי שמו, וכמובן לא קראתי, אבל זה תועלתני. שיהיה נעים לי, נעים לחברה. לא, מידות טובות בשורשן העליון.
מה זה השורש? ידוע. והלכת בדרכיו, דביקות בשם, דביקות בשם, דביקות במידותיו. שהוא הולך, הוא מתעלה, עד שהוא בא אל הערפל אשר שם האלוהים. אנחנו לא מכירים את האלוהים. החקר אלוהה תמצא. אבל אנחנו מכירים את המידות הטובות שזורמות מאלוהים. הן הנה, המידות הטובות עם האחיזה הכי עליונה שיכולה להיות. הן הנה אשר יהיו למוסדות לחיי החברה, משפחה ויחיד. זה הניצחון. והדעות, דעות הכוונה, אמונות, שהן אבות למידות הטובות, מתוך אמונה בשם, יש דבקות בשם, יש מידות טובות ודבקות בשם. זה מטריד באמונה בשם. והמזגים, האופי, האופי הנפשי, המתיילדים על ידי סדרי חיים כאלה, מה זה כאלה? מידות טובות ודעות טובות, שהם מתאימים מהמזגים עם יסודן של המידות, הטבעת מזג אופי באדם שהוא תואם את המידות העליונות, אופי כזה, הם הגורמים שעצם השמות, שמות של הקדוש ברוך הוא. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. על ידי השמות מתגלים במידות הטובות שלי, והמידות הטובות שלי גורמות שעצם השמות וכוחות החיים, האלוקים ומקורותיהם האלוקים, יתעלו, יאירו ויתגברו. צור ילידך תשי, אבל לעומת זאת, רוכב שמיים בעזרך, בהתחלת ספר, בספר נפש החיים. רוכב שמיים בעזרך, וגאוותו שחקים. אל תקרא בנייך, אלא בנייך. כלומר, מתוך דבקות אלוקית יש זרימה של מידות טובות ודעות טובות, מידות טובות, מזגים טובים, ויש אור חוזר כלפי מעלה. וזה מגדיל את השמות, לא מגדיל את השם הוא לילה לילה. השמות, הגילויים. אם העגל יונק הרבה, אז יש איזון חוזר, הפרה מניקה יותר. ואז, אז יש יותר לעגל ויותר לפרה. העליונים מהירים יותר, התחתונים מתעלים, התחתונים משפיעים שוב לעליונים, ועליונים תחתונים, וכן הלאה. לעתיד לבוא, אומר הרמב״ם בסוף הלכות מלאכים, יהיה כל העולם עסוק, יהודים גויים, כל העולם עסוק, לדעת את השם. מה זה, מה נהיה עסוקים? אבל יש עוד הרבה דברים לעשות בחיים. מתוך שנהיה עסוקים לדעת את השם, יהיו לנו דעות עליונות ומידות עליונות, וזה יביא ברכה והצלחה ובניין לכל החיים. ולא נצטרך לטרוח, בוודאי לא יהיו מלחמות, לא מלחמות של מדינות ולא מלחמות חברתיות. הטובה יהיה משופעת, יפה. לא יהיה קינה, אומר הרבה, לא יהיה שנאה. ומתגברים המקורים. בשמיים. ומתברכים המעיינות בשמיים.
ומתעדנים העולמים. גם העולמות העליונים, הכל נעשה עדין. ושמחות הנשמות בגן עדנן. נשמות. אתם והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוקים, רש"י בשם חז"ל, תטיילו איתי בגן עדן. העולם נהפך לגן עדן ושמחות הנשמות בגן עדן וצוהלים הרוחות במכונם. אדם הוא איש רוח, נפש רוח, נשמה. רוח זה רוחניות, תורה, קדושה, רוחניות. ונולדים אנשי סגולה, תורי חסד, נולדות נשמות. עקב רוממות כל ההוויה נולדות נשמות חדשות. וכמובן הנשמות החדשות הן עטורות חסד, ומתארכים החיים בשקט, אריכות החיים. זה עוד לא תחיית המתים, זה עוד לא חיים לנצח, אבל זה חיים ארוכים. פחד המוות מתחלש, כי במקום לחיות 100 שנה, חיים 1,000 שנה. החיים מתארכים בשקט, בחמדה עדינה, ונפטרים מן העולם. אנשים מתים, אבל לא נורא. מלאי עוז ושבעי ימים, והולכים למנוחת עולמים ועדני נועם. גן עדן, עדן עליון, ומופיעים ממרומי עדנן אור וחיים גם במרכזי החיים הרוחניים. הגשמים מתרומם לעולמות עליונים אחרי חיים טובים, ומן העולמות עליונים יש הקרנה בתחתיות הארץ. טוב, זה תיאור עתידי. הוא אמר, סוף סוף ינצח. אמרתי, לא ניצחון של מלחמה. לא, הכל מתעדן, הכל מתרומם. והולך העולם, הוא מתבסס. לא מבולבל, עולם טוב ונחמד, חזק, יציב, והולכת התרבות ומתרחבת. ידיעות, הכרות, מחשבות, מתרחב. לא חונק את התרבות, יותר ויותר תרבות, אבל תרבות עילאית, תאורה, אילאי, גם תרבות של חול. והולך הדעת ומתעלה. דעתו של אדם, לא חונקים, לא מתעלה. ומקשיבים כל אלוהים בהדר. מקשיבים. סייעתא דשמיא, דעת ממרומים. עוד לא נבואה. ורואים הוד החוכמה והחסד. עולם מלא חוכמה, מלא חסד, ומכירים יופי העולם. איזה עולם יפה, נפלא, טהור וטובו. ובאים להדר ולפאר יוצר עולמים בשפתי אמת. מה, ועכשיו משקרים? עכשיו לא משקרים, אבל לא תמיד מבינים. לא מבינים מה העולם הזה הוא עולם טוב. אבל מאמינים בשם שזה עולם טוב. למה יש צדיק ורעלו? זה לא יודע, עולם טוב. אבל אז הכל ברור. ומתעזרים בגבורה, להרבות עוצמה וחיים. יותר חיים. הקודש הוא לא
מקטים את החיים, הוא מגדיל את החיים, הוא מתארים את החיים מכל זיהום. זה כן, על ידי זה החיים יותר טובים, יותר חזקים, יותר שלמים, יותר ארוכים, יותר נפלאים. ומיישרים את הלבבות מכל מעקשים. זה ניצחון הקודש. ומתרוממים לגובי רום. ומתחברים עם מלאכי עליון. מדברים עם מלאכים. מקשיבים למלאכים. מקבלים גילויים מלאכים. ושרפי קודש. ולא פחד ורטט. יראה, ודאי יראה כן. והתהלכתי בתוככם, ותהיה לכם אלוקים, תטיילו עמי בגן עדן, ולא תזדעזעו. יכול, לא תראו ממני, תלמוד לומר. והייתי לכם אלוהים, ודאי יראת שמיים. אבל לא, לא, זעזוע בפחד ורטט. ומסתגבים בסיגוב אלוהה נורא הוד. מדרגות, עליונות, נשגבות. ומתפארים בפאר ביטחון ושלוות נצח. ומתרחבת האורה לשירה, לחוכמה, לגבורה, לתפארת ולעוז. זה פסקה מאוד מאוד פיוטית. הכל פיוטי, הכל שירי. לפעמים יש 90% שכל, הסבר, 10% שירה. לפעמים יש 90% שירה, ו10% הבנה. וכן אנחנו למי מבינים כל הדברים האלה? שירה עליונה. לשירה, לחוכמה, לגבורה, לתפארת ולעוז. ובריות נעזבות. מה? בריות נעשות. חביבות זו לזו, ידידים, חברים, קצת דומה למזמור שקראנו הבוקר, קכ"ב שלמד. והשלום הולך ונבנה ביחידים ובלאומים, ומתרחב גם על כל חיית השדה. גרזם עם כבש, ונמר ירבץ, ונחש חורפתן וילד ישחק, וכן הלאה. וכל רמז הארץ, על צבאות עליונים ותחתונים, מלאכי עליון, כולו אומר כבוד. לכבוד יום ירושלים סיימנו את החטיבה הראשונה. כמובן, כן. לא, זה פסקה מאוד מאוד שירית. הוא מסביר, אבל יותר ממה שהוא מסביר, הוא מרומם אותנו על ידי שיר העליונה, שמושכת אותנו למעלה. תמיד הפסקה האחרונה של סדר, היא מחברת לפסקה הבאה של הסדר הבא. ככה נזיר סדר, כן? ודאי שצריך לעמול. אנחנו עמלנו 24 דקות. כן, תמיד צריך לעמול, אבל זה מאוד שירי. מתחברים עם מלאכי עליון. הוא לא מסביר איך מתחברים עם מלאכי עליון. עיין עמוד תפרש א'. סוף כל סוף ינצח הקודש את העולם, ומתברכים המעיינות, ומתעדנים העולמים, ומתחברים עם מלאכי עליון ושרפי קודש, קדושת מוסף נקדישך, כוסות שרפי קודש, נקדישך ונעריצך, כנועם שרפי קודש. כלומר, אנחנו מתנהגים כמו המלאכים. לפי פרקי רבי אליעזר, פרק ד',
שרפים אומרים קדוש, והחיות עונות ואומרות ברוך, וישראל עונים ואומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. יש קדוש, ברוך, שמע ישראל. זה מלאכים, זה שרפים, זה עם ישראל. מתחברים בתפילה, אבל גם מתחברים במעשה, בהתנהגות אל המלאכים. כן. למה הוא מדגיש ש... מקשיבים כל אלוהים. זה הדבר הכי גדול, זה הקודש העליון שחודר בהוויה. זה הדבר הכי גדול שיש. מה הפסקה, מה הסדר הבא? החיות העולמית. מה זה החיות העולמית? זה נלמד. חיים אלוקיים שזורמים בכל. כן? כן. כן, כבוד השם שמתגלה בעולם. והארץ העירה מכבודו. הסדר הבא, החיות העולמית. בפסקה שלנו, שורה שלישית, יסודות החיים. עוד ארבע שורות לחיי החברה. סוף הפסקה השנייה, כוחות החיים ומקורותיהם יתעלו. פסקה הבאה, שורה לפני הסוף, אור וחיים. גם במרכזי החיים. עמוד שין כף דלת, שורה ראשונה, עוצמה וחיים. ומתארים את החיים. החיים, זה הנושא. החיות העולמית. מה זה חיות עולמית? מדרה רבה. מדרזותה, כי טל אורות טליך. יש טל אלוקי שזורם בעולם והוא טל אורות. נטיף טלה כל יומה לאתר דהתקרא שמיים. ובזמינים עתידים מתיה להחיה, לקום לתחייה, לזימנה דעתי. ומהותה לה מתקיימים קדישי עליונים, קדושים, עם ישראל, שם קדישי עליונים. עיין עמוד שינן חט, הטל העליון, אותו הטל, אגב, איך אומרים טל בגרמנית? טאו. אז מה זה קשור? סתם. להרחיב את ההשכלה. אותו הטל של תחיית המתים הוא עצמו אותו הנושא שמלאכי השרת חיים ומתקיימים ממנו, חיים איתנים, חיים שאין עמם מוות. המלאכים היום הם חיים מתוך הטל העליון של תחיית המתים. ושפע החיים הללו הולך ופועל את פעולתו, עובד הוא את עבודתו התדירית, להביא את העולם לידי מעמדו. הטל כל הזמן פועל. הזינו השמי בנערה, ירוב קטל, תזל קטל אמרתי. רוח הנפיק, ממוחה סתימאה, ויקרא רוחה דחיים. מה זה מוחה סתימה? זה מה שלמדנו. חוכמה סתימה. זה הקודש העליון. למדנו. שהקודש העליון הוא החוכמה הסתומה. ומהחוכמה הסתומה
זורם רוחה, שהוא רוחה דחיה, שהוא עטל אורות, שנטיף, והוא החיות העולמית. החיות העולמית שבא מן הפרק הקודם. זה מה שכתוב פה בהדרה רבה, בהדרה זוטה. כמובן, זה סינית, אבל עכשיו הוא מתרגם. הנזיר מתרגם את הפסקה הקודמת. החיות האלוקית העולמית הוא שפע עליון הנקשב כגילוי אותיות רוחניות ונשמת האדם הדבק בחי עולמים. נשמת העולם האצילית היא רוח החיים המרכזיים והאורגניים והרצוניים שהם שוטפים ושואפים למקור החיים עד עולם. עכשיו הבנתם? זה מה שכתוב בזוהר. הבעיה היא שאנחנו לא מבינים מה הוא רוצה לומר. אז תפתחו עמוד, לא יודע איזה עמוד, אין שם עמודים. תוכן הדברים, מאמר שני. רואים מאמר שני, החיות העולמית. החיות העולמית, 42 פרקים. קודם י' ב', אחר כך ל' ב', אחר כך עוד 10. עכשיו, נראה מה שהנזיר כותב פה. החיות האלוקית העולמית, פרק א', החיות האלוקית העולמית. הוא שפע עליון, פרק ב'. שפע עליון, שפע חיים, התאמה לשפע אינסוף. ב' ג' ד', זה מה כתוב, מה שכתוב פה, שפע עליון. הנקשב, ו', הקשבת שפע, ההקשבה העליונה, וגם ו', הקשבת שפע התעלומה, ה', חוזרים לפה, כגילוי אותיות רוחניות. זין, חיי אותיות, חטא, אותיות רוחניות, תת, המעיין המילולי. חוזרים לפה, בנשמת האדם, יוד, השפעת האדם בעולם, צרור בעולם. הדבק בחיי העולמים, צרור החיים והדביקות, זיו החיים. הבנתם? זאת אומרת, אם לא הבנתם כל המילים האלה, לא להתאבד. על כל מילה יש פרק או שניים או שלושה. הלאה, נשמת העולם. יוד ג' נשמת העולם. י"ד נפש הוויה. הלאה. האצילית, האצילות האלוקית. נשמת העולם הפועלת, נשמת החיים המרכזיים. ט"ו, ט"ז, י"ח. חוזרים לפה. היא רוח החיים. רוח החיים. רוח החיים ומקורו. הבלתי גבולי והגבוליות, חיי החיים, לא קראתי, המרכזיים, המרכזיים, הבלתי גבולי והגבוליות, חיי החיים. הלאה, אני חוזר פה. האורגניים, התכונה האורגנית, ההבנה האורגנית. הלאה, האורגנים. והרצוניים.
מה? כפתת. זאת אומרת, האורגנים זה כולל ההבנה האורגנית, השקפה השורשית, מקור הכישרונות, נשמת האדם בברואים, חטיבת הצחם, אומץ השדרות המוחות ועילונים, הרוח, ההמוני והצילי. כל זה נקרא האורגנים. הרצוניים, רוח החיים והרצון, הרצון הגלוי והנסתר, רצון העולם, יסוד העולם. הלאה. שהם שוטפים ושואפים. חיזיון החיים בעתיד, הכל שוטף ושואף, השאיפה העליונה למקור החיים עד העולם, התשוקה למקור החיים, שאיפת הנצח, התל העליון, אור החיים, חיזיון המוות, השחרור מיראת המוות, חיים עד העולם. עכשיו שוכנעתם, אם לא ידעתם, שהנזיר הוא גאון עולם בעל רוח הקודש. וכל זה תרגום של כי טל עורך טלך, נטיף טלה כל יומה, לאתר דתקרא שמיים, ובי זמינין מטייל לחיה לזמנה דעתי, ומהו טלה מתקיימים לזה עליונים, פרוך הנפיק ומורך סתימה ורצה. החיות העולמית. רמב״ם. הקדוש ברוך הוא, יסוד החוכמה והמודע האמונה וזה, לדעת שיש נמצא וממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים אינה נמצאים אלא מהמיטת עם הצהובים יעלה לדעת שהוא לא ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים למצא. כלומר יש חיות עולמית מוסבר בספר נפש החיים פרק ג' שער ג' על יסוד דברי הרמב״ם. שער הייחוד והאמונה של בעל התניה על פי דברי הבעל שם טוב שמבוססים על דברי רבי סעדיה גאון, אותו דבר החיות העולמית. כן, מי רצה לשאול? מה? ודאי. מם בית חיים, פרקים זה שם בן מם בית. אנא בכוח, זה שם בן מם בית, 6 כפול 7, 42. זה שם בן מם בית. גם הסדרה הראשונה, 26 פרקים. זה שם בהוויה, כידוע. מאמר שלישי, האחדות הכוללת, למד בית. למד בית נתיבות חוכמה. גם פה יש י' בית, יש שם בין י' בית, שם בין למד בית, ועוד שם בעשרה. אחר כך מאמר הרביעי, יש למד בית. עוד פעם שם בין למד בית, ואחרון עוד פעם מ' בית. זה לא מקרי, כל זה. זה שמות אלוקיים, שם בן מן בית, שהוא שם של גבורה. שם בן 26, יש שם בן עין בית, שרש"י מסביר בסוף מסכת סוכה. שם בן עין בית. יש שם בן ממה, יש שם בן נון בית, יש שם של סמך גימל, שרבי שמות לקדוש ברוך הוא. שם בן דלת, שאנחנו מכירים. שם בן יוד בית, שם מודפס בסידורים של הספרדים, יוד כבפקה במילואים שונים. אבל אין צורך. אם היה צורך, היה מסביר, אם הוא לא מסביר, אז זה לא נצרח. אז זה החיות העולמית. יש הקודש העליון, והקודש העליון ינצח את כל העולם, איך הוא ינצח? על ידי החיות העולמית. ייסוד הרבנות הראשית. אומר הרב קוק,
הקודש יקיף את כל החיים. השמאלנים צעקו, מה זה פה? השתלטו את הדת. הערת הרב קוק שמודפסת בספר מאמרי הראייה על הפרק על יסוד הרבנות הראשית, בסוף יש תוסף לגבי הערה שהתגוללה, לא מתכוון להשתלטות הדת על החיים, אלא הערת הרוח הנבואי העליון על כל מלוא החיים. זה הניצחון של הכל משהו. בעזרה יש מושג מדינת הלכה. מכיר? מישהו היה פה בעזרה? היית בעזרה? אנחנו מאחלים לך הצלחה. שמעת את המושג מדינת הלכה? הם צודקים העזרה. שצר מדינת הלכה. אבל אי אפשר לכפות מדינת הלכה. מתוך הקודש העליון שזורם, ברור שיהיה מדינת הלכה. זה בסדר, אתה יכול להישאר. בסדר, אשתי הייתה בעזרה. התחתנתי וזה בסדר. כפי שאני הייתי בני עקיבא, אני בעזרה הבנה. אבל הם מסתדרים. זה הקודש העליון, זה הרוח הנבואי שרומם את כל ההוויה מנוע מדענים. איך? על ידי החיות העולמית. החיות העולמית זה החיות האלוקית שזורמת בה. ואתה מחיה את כולם. אל חי העולמית. חי העולמים, חי העולמים. שכנזים, ספרדים, משתבר, ברכת בורא נפשות. הוא חי העולמים, הוא החיים של העולמים, אל חי העולמים, הוא החי של כל העולמים. עד כאן, היום, בחורות יום ירושלים, סיימנו. אם יש פסוקים כל כך מפורשים על החיות העולמית, אתה מחיה את כולם, למה לא צריך להביא פסוק כל כך? הרב הנזיר, לא משנה. סתום ו... הפסוקים האלה, כדי להבין אתה מה טוב, צריך ללמוד הרבה. אחרת לא מבינים מה שכתוב בפסוק. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה כל כל התורה כולה, בסדר, אז נלמד. מה כתב הפסוק הזה? נכון. אבל כולם מסבירים את הפסוק הזה. עשרת הדברות כוללות כל התורה. אז נלמד רק עשרת הדברות. ושתי הדברות הראשונות כוללות כל עשרת הדברות. לא, זה הדברות. בדיבר הראשון כולל, זה הדיבר. אנוכי השם אלוקיך, זה כולל כל התורה. מבזבז זמנו בישיבה שנים, וכל ללמד אנוכי השם אלוקיך, כולל את הכל. מסביר. טוב.